not slaves. We are not slaves. We need our rights. We need our rights. We are supposed to be treated as a caregiver, not as a servant. Every caregiver, we have to be together, then we have to be fight for our rights. We are also human beings. We promise, as far as we can, that this is only the start. This is only the beginning, and we will continue, as always, to fight for the caregivers' rights here in Israel. הסיבה שאנחנו צועדים כאן היום עם כל המטפלות הסיעודיות היא בעצם לקרוא לממשלת ישראל לאמץ את אמנה C189. זו אמנה של ארגון העבודה הבינלאומי שבעצם קוראת לזכויות שוות לעובדות משק בית. We are not slaves. We are not slaves. We need our rights. We need our rights. הם באים לכאן כאורחים שלנו, ולכן עלינו להתייחס אליהם כראוי כעובדים ולא כעבדים. יש הרבה קושי ביחסי עובד מעביד, בהעסקה הישירה של המטופלים את המטפלים, מכיוון שמצד אחד הוא מטפל בי, מקלח אותי, רוחץ אותי, מאכיל אותי, ומצד שני אני הבוס שלו, אני צריך לשלם לו, אני צריך לריב איתו על המשכורת שלו, על התנאים שלו. זה מצב אבסורדי שהוא לא ייתכן, הוא לא אפשרי. Our rights! We